ערב טוב. אני אגיד היום כמה הלכות לראש השנה. היום בערב, שבוע הבא, זה כבר ראש השנה. יש לנו 7 ימים בדיוק לראש השנה. כתוב בשולחן ערוך, קודם כל, מי שיכול לצום בערב ראש השנה, כך כתוב, נהגו לצום בערב ראש השנה. זה לא צום תענית חיוב, אלא מי שיכול, כתוב טוב שיצום בערב ראש השנה, לפני שהוא נכנס לראש השנה. הצום הזה, זה צום כמו שצמים, כמו שצמים מעלות השחר עד אחרי התפילה. ועוד דבר, נוהגים לעשות התרת נדרים, התרה הזו היא חשובה מאוד. וטוב שזה יהיה עם 10 מתירים. זאת אומרת, 10 בית דין, יהיו 10 יושבים, ואנחנו נתיר להם. זה, התרה הזו היא חשובה מאוד. יש ב... יש עוד מנהג שהרבה, אני לא יודע אם כאן נוהגים, ללכת בערב ראש השנה ובערב יום הכיפורים לבית הקברות. צריך נוהגים ללכת, לא כולם נוהגים, אבל יש נוהגים כאלו. אתה תראה בתי קברות, כמעט מלא אנשים. מה יש ללכת בית קברות? פשוט הולכים להתפלל בית קברות על הצדיקים האלו, שהצדיקים, אדם יבקש מהצדיק שנמצא פה, שיעמוד בתפילה לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יכתוב אותנו לשנה טובה ומבורכת. אבל לא לבקש מהנפטר, שהנפטר הזה באמת יעזור. אמרנו, במתים חופשים. צריך לבקש שהקדוש, הוא יעמוד בתפילה לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא באמת ישמע את התפילה של הצדיק הזה, שיכתוב אותנו לחיים טובים ושלום. כשאני אומר ללכת בקברות, צריך לדעת, מי שכהן אסור לו ללכת. אין שום מצווה, הפוך. כהן שנכנס לבית קברות, הוא עובר באיסור חמור. אפילו שאנחנו כולנו היום טמאים בטומאת מת, אבל הכהנים אסור להם להוסיף טומאה על טומאתם. כך שכהן אסור לו בשום אופן להיכנס לבית קברות. רק שאחד משבעה קרובים שלו נפטר, מותר לו לבוא ללכת. אבל ככה, בכל השנה אסור לו לבוא לבית הקברות. ראש השנה, רבותיי, זה יום דין גדול, ובד בבד זה גם יום טוב. יש לנו יומיים, יום טוב. אז באמת כתוב בהלכה שבערב ראש השנה, לפני כן, יש מצווה שהאדם מסתפר לקראת השנה החדשה. כתוב יש מצווה להסתפר, ועוד דבר, יש גם מצווה לטבול, שאדם יטבול בערב ראש השנה. היום זה קל, פעם זה היה קצת קשה, היום ברוך השם יש הרבה מקוואות בסביבה, יש עניין שהאדם יטבול בערב ראש השנה. עכשיו, התפילות של ראש השנה, גם שזה יום טוב, כתוב בשולחן ערוך שהתפילות צריכות להיות בהכנעה. אדם צריך, כשאדם יתפלל, צריך להתפלל בהכנעה. ולא צריך לבכות, כתוב שלא יבכה בראש השנה, אבל אם בא לו בכי מתוך ההתרגשות, זה לא, זה מותר. אבל לבכות, לא. ביום הכיפורים יש מצווה לבכות. אבל בראש השנה כדאי מאוד מאוד שלא יביא את עצמו לידי בכי. בערב ראש השנה, האישה מדליקה נרות כמו בשבת. כמו שבשבת אומרים להדליק נר של שבת, בערב יום טוב היא אומרת להדליק נר של יום טוב. היא מדליקה גם ביום הראשון וגם בשני. זאת אומרת, גם כמובן ביום השני על ידי שמעבירים אש, היא לא מדליקה. האישה יכולה לברך את שהחיינו או לא. הבן איש חי כותב, עוד כמה כתבו, שהאישה תברך שהחיינו וקיימנו בהדלקת נרות. הרב עובדיה אומר, זה לא כל כך טוב. למה? הלא בן כה בעלה בקידוש בראש השנה מברכים שהחיינו, אז הוא מברך שהחיינו, מוציא את כולם, גם מוציא את האישה. למה שיתברך? היא לא צריכה לברך. למה? יש כאלה אומרים, אחר כך, אלוהים היא כבר יצאה ידי חובה לברך שהחיינו, עכשיו שהיא מברכת, שהיא ברכה, ובעלה עכשיו בקידוש מברך להוציא אותה, בשבילה זה הפסק, היא כבר יצאה ידי חובה. בשביל זה עדיף שלא תברך שהחיינו, והיא תתכוון לצאת בקידוש שמברכים שהחיינו, גם מוציאים אותה ידי חובה. אבל אם היא דווקא מברכת, יש לה על מי לסמוך לברך את השחיינו. בראש השנה צריך לשים לב, מליל ראש השנה מתחיל 10 ימי תשובה. צריך לשים לב מיד כבר בערבית של ראש השנה, במקום להגיד האל הקדוש, אנחנו אומרים המלך הקדוש. צריך אדם להתבונן, שאם אדם אמר האל הקדוש, הוא צריך לחזור.
שזה כבר עשרת ימי תשובה מתחילים מתפילה, מתפילה, מתפילת ערבית, שזה צריך מאוד מאוד לזהר. יש סדר של ראש השנה, כמו שיש סדר בחג ליל הסדר, יש גם סדר של אכילה שאוכלים בראש השנה. הגמרא בכריתות ובהוריות אומרת, מכיוון שהשנה היא חדשה ויש סימן טוב, גמרא מביאה, כדאי שהאדם יאכל כל מיני דברים מתוקים שזה יהיה לי סימן טוב. מה עם הדברים? כמו שכתוב, אנחנו כולם יודעים את הסדר, מביאים תמרים, תמרים, רימונים, קרעה, בשר ראש וכל זה. אבל מה, דבר אחד, יש הבדל בין פסח לבין ראש השנה. בפסח, מה שאנחנו עושים סדר, זה חיוב מדינה דגמרה. זאת אומרת שחייבים לעשות את הסדר הזה, מה שאנחנו אוכלים קרפס, מביאים קרפס, מביאים חסה, וכל זה, זה מדינה, חייבים כולם. זה לא מי שרוצה, כולם חייבים לאכול, ולאכול כשיעור שמה. בראש השנה זה לא חיוב כמו בליל הפסח. ראש השנה נוהגים, זה מנהג. אם יש איזה דבר שהוא לא יכול לאכול, הוא לא חייב לדחוק את עצמו לאכול. רק מנהג, הוא יכול להגיד את התפילה, גם בלי שיוכל, אתה יכול להגיד את התפילה. אתה לא רוצה לאכול איזה דבר מסוים, אתה יכול להגיד רק את התפילה. קודם כל, זאת אומרת השאלה, מתי לעשות את הסדר הזה? יש בזה כמה שיטות, איך לעשות. הטוב ביותר, כתוב, שאדם יעשה קידוש, אחרי הקידוש ילך, יעשה נטילת ידיים, יאכל כזית לחם, ואחר כך יעשה את הסדר. לא יעשה את זה לפני הנטילת ידיים, שיעשה את זה בתוך הסעודה. למה? אחר כך שהוא נכנסים לספק, אם הוא עושה את זה לפני נטילת ידיים, השאלה אם צריך לברך ברכה אחרונה, או לא צריך לברך ברכה אחרונה, בשביל כל זה, ייטול ידיים, יברך המוציא לחם מן הארץ, יאכל כזית לחם, וישב עכשיו, יפתח את הסידור, ויעשה את הסדר של, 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 של ראש שנה. הסדר של ראש שנה, הדבר הראשון הוא תמרים. אני עכשיו מדבר על הברכות. אני אומר לך, עכשיו אני אסביר רק שם. מה שאלת? מה שאולך עליה ברכה אחרונה, אם הוא בברכה אחרונה, אם הוא בברכה אחרונה, אם הוא בברכה אחרונה, אתה צודק, זה ברכה שלא צריכה. למה? לא, שיוכל את זה בתוך הסעודה, למה שיעשה ברכה? אתה צודק, אבל אני שומע, נכון, יש מינה כזה כמו שאתה אומר, יש כאלו חולקים על המין. הרב עובדיה למשל כותב, עדיף שיעשה את זה בתוך הסעודה. יש כאלו, אני יודע, יש עדות שעשו את זה לפני כן. אני יודע, שעשו את זה לפני כן, אם אתה עושה לפני כן, גם זה בסדר. מה נגיד לך? לא, אני אגיד לך למה, אני אגיד, אם אתה רוצה לאכול שיעור פרשן ולמוציא, אתה חייב תוכל עוד 10 דקות, ואתה יודע את השיעור של הלחם. שמע שאתה מברך, מה שזה יותר זמן. אתה בקו צריך לאכול, מה זה משנה מתי תאכל את הלחם? לפני הסדר או אחרי הסדר? בגלל שזה... גם אחר כך הוא צריך לאכול את השיעור של הסד, גם אם תעשה את אחר כך. רגע, אבל מה אם אתה לא יכול? רגע, כמו שאתה אומר, יש, כמו שאתה אומר כך... אז גם אחר כך גם יהיה אותו הדבר. ואם תעשה את הברכות לפני הנטילת ידיים, אחר כך תעשה נטילת ידיים. אתה יודע מה? יהיה להם קשה לאכול לחם אחר כך. אם יעשו את כל הסדר, אחר כך יתלו ידם, אנשים יהיה קשה לאכול לחם. אוכלים את זה. מה? איך אתם עושים? ואחר כך? ואחר כך נטילת ידיים? ככה אתם עושים לפני? מה? אני אומר לך, אתה צודק, אתה יודע, אולי גם אצלנו היו עושים ככה, אני זוכר שהיינו. אבל הרב עובדיה עליו השאלה, הוא אומר, טוב לעשות את זה בתוך הסעודה. כאילו לעשות המוציא? תאכל כזית לחם, ותשב, תעשה את הברכות. תיקח את המר, תיקח את המוצא, בתוך הסעודה. עכשיו, אז ברך אני אגיד, ברכה, בטח צריך לברך. על מה יברך? קודם כל, עכשיו, לגבי הברכות. חכה רגע, אני אגיד, אתה ברך, כשאדם מברך על הלחם, הוא פותר כל דבר שנאכל עם לחם. תמר נאכל עם לחם? רימון נאכל עם לחם? לא. לא, אז זהו זה. אז קודם... אז גם הארוחה רגילה אותו הדבר? הארוחה רגילה גם אותו הדבר. בתוך הארוחה רגילה. זה משהו לא אותה גזר. אבל גזר נאכל עם לחם. לא. כן, גזר אוכלים עם לחם. גזר
אם אתה לא חושב לאכול, אם אצלך זה לא נאכל, נכון? אני שואל, אם אתה לא... אני יכול לשאול את הסלט. אז מה, סלט נאכל עם לחם? כן, הסלט נאכל עם לחם. כן, סלט אוכלים עם לחם. לא, זה נאכל בתוך הסעודה, אתה צודק. סלט אוכלים בתוך הסעודה. אדם לא אוכל תמר עם לחם. אדם לא אוכל רימון עם לחם. זה לא נאכל. זה כל השנה, לא רק בראש שנה. כל השנה, כשאדם אומר, הוא מוציא לחם מן הארץ, הוא לא יכול לברך בורא פרי העץ על דבר שלא דרך לאכול עם לחם. אבטיח, אוכלים עם לחם או לא? לא, אבל זה לא קשור, אבל ברגע שאתה עושה על הלחם... לא, זה מוציא רק דברים שנאכל עם הלחם, כך כתוב. אבל דבר שלא נאכל, מי שנהג לעשות לפני כן, יכול לעשות. פשוט אני אומר את הדעה, הרב עובדיה אומר, יש לי, כמו שאתה עושה, אני חושב ככה ספרדים עשו, כולם. אבל הרב עובדיה, הרב השלום, בא, והנהיג, אמר, עדיף, הוא אמר, עדיף, הוא לא אמר לא לעשות. הוא אמר עדיף, הוא אומר עדיף לעשות בתוך הסעודה. אם אדם רוצה לעשות, שיעשה. עכשיו לגבי הברכות. קודם כל יברך על תמר. תמר הוא משבעה דמינים, והוא הפרי המובחר משבעה דמינים. הפרי הכי מובחר משבעה דמינים זה תמר. אז קודם כל ייקח תמר, יברך עליו בורא פרי העץ. יאכל חצי תמר, או תמר של... ואחר כך, אחרי שהוא אכל, שהוא אמר בורא פרי העץ, יגיד את הירצון, ירצון לפניך השם אלוקינו ואבותינו, שיתמו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו. אתה מבין? על תמר מברכים בורא פרי העץ. כשאתה אומר על תמר בורא פרי העץ, תתכוון לברך כל מה שיש לך עץ. יש לך על השולחן רימונים, יש העץ, או תפוח, כבר פתרנו אותם. פעם אחת ברכת בורא פרי העץ, פתרת את כולם. מה לגבי בורא פרי האדמה? יש לנו כמה סוגי אדמה. יש קרעה, יש לוביה, כל אלו בורא פרי האדמה. קרתי. על הדברים האלו, על הדברים האלו לא מברכים בורא פרי האדמה בתוך הסעודה. למה? כי הדברים האלו נאכלים עם לחם. אדם לוביה וקרעה מבושלת וקרת... לא צריך לברך אדמה בתוך הסעודה. אם זה היה לפני נטילת... בסדר, אבל אני אומר לך, מי שעושה כמו שאני אומר, לא יברך בורא פרי האדמה. אפילו אם צריך, אז בשביל הספק, ייקח איזה דבר, ייקח אבטיח, מילון, בננה, יברך בורא פרי האדמה, ויפתור את הדברים האלו. יפתור את הקרעה ואת הקרתי וכל משהו אחר. הבנת, כל הדברים. יש, היום בכל הסידורים, יש כל התפילות. כל הסידורים, כך, תסתכל בסידורים, כל הסידורים. עכשיו, אם אדם יש לו איזה פרי, דוגמה רימון, אם הוא לא אכל על רימון פעם ראשונה, הוא צריך לברך שחיינו. כדאי שאם יש לו דבר חדש, שבלילה הראשונה לא יביא את זה לשולחן. למה? כי בקידוש אומרים שחיינו, אז זה יכול גם לפתור את הפרי החדש, מה שיש על השולחן. מה יעשה? אחרי הקידוש יכול להביא את זה, שישימו לו את זה לשולחן. כן. או אם הוא מתכוון שלא להוציא, גם יכול. כך לעשות. בלילה הראשונה, עדיף שצריך להביא על השולחן דבר חדש. ודווקא לא להכביל, למה? כי בלילה השנייה, מרן כותב בשולחן ערוך, צריך להביא פרי חדש לברך שחיינו. כי יש מחלוקת אם בלילה השנייה מברכים שחיינו או לא. אז מרן כותב, בשביל לצאת כל הדעות, יביא איזה פרי חדש. יביא דוגמה, תמרים, תמרים. איזה תמרים? רק התמרים הצהובים החדשים. על התמרים השניים לא מברכים שחיינו. למה? בשביל לברך שחיינו, צריך שיהיה מוכר שזה חדש. אם תיקח את התמרים האחרים, אפילו שהם חדשים, כיוון שלא ניכר חידושו, לא מברכים. רק התמר הצהוב, כולם יודעים שזה חדש. זה ניכר חידושו. אז ביום השני, בלילה השנייה, ודווקא יביא דבר חדש. מה? לא, זה... הפוך, סכין מלכים ש... סכין זה לא מלכים שחיינו סכין. יש אשכנזים אומרים לקנות סכין חדש, הספרדים לא נהגו, שהקדוש ברוך הוא יחתוך לנו חיים טובים שלום. בסדר, זה מנהג, אני אומר לך, הספרדים לא נהגו את זה. אם עשית, הבנת, ככה עושים. אבל זה לא, אז זה כל הסדר, ואחר כך יברך על הסדר. יש כאלה אומרים, יש דעה שלא לאכול דבר חריף ולא חמוץ. הכרתי, אולי הוא חריף קצת. יש מישהו. אתה מרגיש שלך מתוק כנראה, החריף הזה הוא מתוק בשבילך. אולי זה מתוק בשבילך החריף הזה. לא, אני אומר לך טוב, בסדר. כתוב חמוץ, חמוץ. מה אומר? בסדר, לא משנה, אני אומר, רבותיי, זה מינה.
חמוצים כתוב חמוץ לא יאכל. חמוצים, כדאי שחמוצים לא יאכל. לגבי דגים, רבותיי, יש מחלוקת בדגים. האם דגים לאכול או לא? יש אוכלים דגים ואומרים מרצון שיהיה לנו פריה וריביה כמו דגים. או יציל אותנו מעין הרע. יש בנחמיה פסוק אחד, כתוב שם דג, דג כותבים ד' ג', בנחמיה כתוב ד' א' ג', ד' א' ג', זה השורש שדאגה. אז יש כאלה בשביל שכתוב פעם אחת בתנך בנחמיה, ד' א' ג', זה שורש שדאגה, יש כאלה לא אוכלים דגים בראש השנה. אבל אלו שאוכלים יכולים לסמוך, יכולים לאכול ויכולים... אני לא אמרתי לא לאכול, אני מביא שתי דעות, אני לא אומר לא לאכול, אני אומר... אני מסביר לך, יש כאלה אוכלים דגים, כן, יש כאלה, למה לא אוכלים? אם תשמע, בן אדם לא אוכל, יש תדע למה הוא לא אוכל. כי פעם אחת בתנך כתוב בנחמיה, דג ד' א' ג', ד' א' ג' זה שורש לדאגה. לא רוצים דאגות, אוכלים ראש... אל תחשוב, יפה, בסדר, ככה עושים, אוכלים דגים. עכשיו, עוד דבר, אוכלים ראש ואומרים, נהיה לראש ולא לזנב. כתוב לאכול ראש של כבש. רבותיי, אין כל כך הרבה ראשים של כבשים. אם אדם לא מוצא ראש של כבש קשה למאגרין, חלק, עדיף שלא ייקח, לא יחפש, אם אין שלא יקנה, אז ייקח ראש של דג. מה? עיניים של כבש. עיניים של גם טוב, כתוב ראש, מה נגיד לך? קח עיניים, אבל כתוב שיקח ראש של כבש. שמע, זה תפילה, הוא לוקח ראש ואומר נהיה לי ראש ולא לזנב, ותזכור לנו אלוהו של יצחק אבינו. עכשיו, אם אדם לא לוקח ראש של כבש, לוקח ראש של דג או משהו אחר, יגיד רק נהיה לי ראש ולא לזנב. אבל גם על הדג אתה אומר. על הדג, אם... ראש של דג. ראש של דג. אמרתי לך, אם אין שיעשה... הבן איש חי אומר שיקח ראש של תרנגול. היום לדאבוננו התרנגולים אין להם ראש. הם בלי ראש, אתה תמצא ראש. ראשים של דגים, יש שם ראשים, נכון? יש שם ראשים של דגים. אבותה, שמע אני אספר. אבי עליו השלום, היה לומד עם חכם משה חזקאל בדרך לוד, יש ישיבת בן איש חי. הוא היה לומד שם, היו לומדים חברותה. שנה אחת, אבא שלי שאל אותו, תשמע, אבא שלי שאל חכם יזכן, לא, אמרת שלא מצאת ראש של כבש, הוא העיראקי, היה עיראקי. מה עשית? אמרו לו, אני אגיד לך מה עשיתי. עמדתי בליל ראש השנה, שמתי את היד הראש של אשתי, ואמרתי, יהיה רצון שנהיה לראש ולא לזנב. זה טוב או לא טוב? מה יש בזה? מה, לא יותר טוב מכבש? אמר לו, בסדר, הבנת? הרעיון הוא כזה שהעיקר הוא תפילה. העיקר זאת אומרת, זה תפילה, זה לא כמו ליל הסדר שחייבים. כל אחד ואחד יאכל, זאת אומרת, אדם שקשה לו לאכול דבר מסוים, שיגיד את הברכה, שיגיד את התפילה, שיגיד את התפילה, והתפילה, והתפילה. אני עוד פעם אומר לך, זה לא כמו ליל הסדר, בליל הסדר חייבים. פה לא חייבים, זה מנהג. אתה רוצה, אתה יודע כמו שהוא אומר. כן, אתה לא, תאכל, תביא את זה על השולחן, רק תגיד, אם אתה לא, קשה לך לאכול, או לא בא, אתה יכול באמת רק להגיד את התפילות. אמרתי קודם כל, יגיד בורא פרי העץ, ויוכל, חכה רגע, ואחר כך את החצי השני יגיד רצון, או קודם כל יגיד רצון, ואחר כך ברכה. רק אני רציתי להגיד את זה, בסדר גם, כן. בסדר גמור. יש שתי דעות, למה אני אמרתי, קודם כל, מה שאתה עושה זה גם טוב. קודם כל בורא פרי העץ, יאכל ויגיד רצון. או אם הוא רוצה קודם כל להגיד רצון, יגיד רצון, וברכה, הברכה צריכה להיות, האכילה צמודה לברכה. זהו זה, שלא יהיה הפסק, זה לא משנה מתי יגיד את זה. העיקר כשאדם, כל דבר, כשאדם לוקח תפוח, אומר בורא פרי העץ, הוא מיד צריך לאכול. אתה לוקח כוס מים, אתה שהכל צריך, לוקח כוס תה, אתה מברך שהכל, תשתה, אל תקרר, יש כאלה לוקחים כוס תה, מברכים שהכל עכשיו הוא מקרר את הכוס תה. ברכת על מה ברכת? צריך לשתות מיד. אז שיחכה, שיתקרר, ואחר כך ישתה. הברכה... בסדר, אז... יפה מאוד, כבר לא משנה. העיקר ברעיון של הברכה צריכה להיות צמודה גם. המצווה, רבותיי, של החג הזה זה תקיעת שופר. זה המצווה דאורייתא. התקיעת שופר צריך להשתדל, גם אם הבנים לפעמים קשה להם, באים מאוחר, צריך להשתדל. זה מצווה דסה מן התורה.
לשמוע תקיעות שופר, זה מצווה, זה המצווה של ראש השנה. יותר, כתוב, כתוב, אם יש בית כנסת שיש שם חזנים טובים, סופר חזנים, מכוונים, הכל, והתוקע הוא קצת לא, חלש כזה, לא, ולעומת זה יש בית כנסת שהחזנים לא 100% כמו שצריך, אבל התוקע הוא בסדר. לאיזה בית כנסת ילך בראש השנה? איפה שיש תקיעת שופר. למה? היום זה החיוב של שופר. תלך איפה שמי שיודע לתקוע, לפי כל ההלכות, לפעמים התוקע טועה באיזה נקודה, אם הוא, אם הוא יודע את ההלכה, אז הוא מיד יתקן את עצמו, או זה שעומד לידו. שזה, התקיעות הן החשובות ביותר. שזה, אם אתם רואים שהבנים קצת קשה להם, צריך לעורר אותם, אדם שלא לא יכול לבוא לבית כנסת, אדם שיש לו, מישהו לא מרגיש טוב בבית, צריך לדאוג להביא לו את התוקע לבית, שהתוקע יתקע לו 30 קולות הוא חייב, זה חיוב לתקיעות. בראש השנה, גמרא בירושלמי אומרת, לא לישון. כל מי, דמיך ברשתה, דמיך מדלת. לא צריך, לא ישנים בראש השנה. מה זה נקרא לא לישון? מעיקר הדין, מעלות השחר עד חצות יום. עלות השחר זה ב-5, החצות בערך זה ברבע ב-1. זאת אומרת, לא ישן, יקום ב-5, עד 1 לא ישן, מ-1, אם רוצה, הוא יכול לישון. למה? תארו לכם, אדם הלך לישון, בבית דין של מעלה, עושים לו, עוברים את הדפים, מגיע השם שלו, ראובן בן יעקב, רואים שבבית דין, שואלים מה עם הספר שלו? אז אומרים, שמע, קצת הוא... צריכים לבדוק אותו. מלאכים אומרים, בוא נלך, מה הוא עושה עכשיו? אם הוא באמת, אם הוא עכשיו הולך וקורא תהילים, אז אומרים, תראה, הוא יודע, אני כבר גומר. כבר אני גומר. אז באמת, כותבים אותו, אבל אם הוא גמר, בא להתפלל, הולך לישון. יש לך, ראית בן אדם שיש לו, אותו יום יש לו דין, הוא הולך, לא, משפט לא יעשה את זה. בשביל זה צריך להיזהר מאוד מאוד, להשתדל מאוד שלא לישון. העיקר התפילות שאדם צריך לדעת, שהעיקר זה התפילות, שיתפלל כמו שאמרתי בהכנעה וכוונה. ועוד דבר העיקרי אני גומר שלא יכעוס, כל השנה, בראש השנה לא יכעוס, למה? כי זה סימן טוב, אתה אומר שיש שנה, אם אנחנו נכעס חלילה, שלא יהיה לו כל השנה כעס, שיהיה לכולם שנה טובה, כתיבה וחתימה, תזכו לשנה בוד ונעבור פנימה, תואב ונאמר אמן.